אנחנו ממחת עמוד ב' 13-14 שורות מלמעלה. עסקנו בעניין ככה שלא קשור ישירות לסוגיות שלנו, אבל אחד חיבר לעצמו את כל הכביסה בשביל למסור אותה למכבסה עם חוט, ואמרנו אתמול שהחיבור הזה שקוראים לו שלל קופסים הופך את כל השרשרת לאחד. זאת אומרת שאם תמן נגע בבגד אחד, כל השורה נתמת. אבל ברגע שהוא בא להתיר אפילו אחד, זה כבר סימן שהוא לא רוצה אותם ביחד, ממילא הכל נחשב נפרד. בסורה מתנו להשמיתה משמי דרב חיסדא בפומפדיתא, מתנו משמי דרב כהנא ואמרינא משמי דרבא. מנתנה מילתא דאמור רבנן, כל המחובר לו הרי הוא כמוהו. מי זה המן דאמר שבאמת כך לומד? שאם נטמע האחד נטמעים כולם. אמר רב יהודה, אמר רב, רב מאירי, וכך למדנו משנה במסכת כלים. בית הפח הוא בית התבלין הוא בית הנר שבקירה. הקירה הייתה בנויה כמו איזה מין תנור כזה, שיש למעלה יש את הקיריים, ובאמצע כנראה יש את המקום לשים את העצים, ומעליהם את הקירה ממש, ששם שופטים את הגדרות, ומהצדדים ככה במבנה של הקירה הזאת יש כיס לשמן וכיס לתבלינים, לכל מיני עניינים שכנראה היה צריך לטובת הקירה. והשאלה שלנו, הכיסים הללו הם מבנים שהם בעצם בנויים בקונטור מסביב לקירה עצמה, הם לא חלק מהכלי פנימה. נכון שכלי חרס נטמע אם יש שרץ או טומאה באווירו, האם זה מטמא את הכלים וגם את כל הכלים הנלווים, או שהכלים הנלווים יש להם שם אחר? וזה כתוב שם שבית הפח ובית התבלין ובית הנר שבקירה מתאמים במגע ואין מתאמים באוויר, דברי רב מאיר, ורב שמעון מתאר. זאת אומרת, יש פה שתי דעות. רב מאיר אומר שאם זה שרץ באווירו, אז הכלים הנספחים מסביב לא נטמעים. ורב שמעון אומר שאפילו אם ייגע בזה מת בכלי עצמו, אז הכלים שמסביב לא נטמעים. וננסה להבין. מי שלמה לרב שמעון? מה? הם מחוברים לקירה. ואז השאלה היא גדולה מאוד. מי שלמה לרב מאיר כסבר? לאו כקירה דמו. יש להם שימוש עצמי, זה לא תכלית אחת. זה כיס לשמן וזה מין כלי לתבלינים. נכון, זה מחובר לקירה, אבל בכל אופן יש לזה איזושהי תכלית אחרת. אבל, אז אני מבין למה כשהקירה נטמאת הם לא נטמאים, הם בעצם אגם שהם מחוברים, זה לא אותו כלי, זה בעצם כלים נוספים שחיברתי, אין להם תכלית אחת. אמנם כולם רוצים בסוף להכין אוכל, אבל זה לא נקרא תכלית אחת. אלא לרב מאיר, רב מאיר, אתה מחלק לי בין באוויר לבין מגע, זה אני בכלל לא מבין. או שיש קשר או שאין קשר. אם אתה אומר לי שאין קשר, אז גם במגע לא צריך להיות תמם. ואם יש קשר, אז גם באוויר. ברגע שהכלי נטמע, הכל צריך להיות תמם. היא כקירה דמי אפילו באוויר נמי לטעמו, והיא לאו כקירה דמי אפילו מגע נמי לא לטעמו. עונה הגמרא לעולם לאו כקירה דמי גם במגע. בעצם היה צריך להיות שזה לא נטמע. אבל רבנן גזרו בהו, אלא מה תשאל אותי גזרו בהו שיגזרו גם על האוויר. עבדו בהו רבנן, נקרת לי היחיד אלוהת אלם ישרף עלי תרומה וקודשים. כיוון שמדאורייתא, אם תרומה תיגע בזה, זה לא יטמא, כי באמת זה לא אותו כלי. זה כלים נספחים נוספים ששמתי ליד או חיברתי. החיבור הזה לא הופך את זה לכלי אחד, כי זה לא תשמיש אחד. ממילא זה לא מטמא תרומה או מעשרות, אם הם היו נוגעים בכלים הנספחים הללו, וכדי שלא תבוא לטעות בדאורייתא, או חס ושלום תשרוף לי תרומה, כי תגיד שהיא נטמעה תרומה דאורייתא, חז"ל חילקו בצורת התרומה בין מגע לבין תרומה מעבירו. כן, זה בעצם ההמשך הזה, זה השרשרת של הבגדים, כי השרשרת של הבגדים שאני מוסר לך, אדוני המכבס, אז עכשיו שחיברתי אותם, יש להם תכלית אחת, שתדע שכולם של משפחת משה. זהו. אז חיברתי לך את כולם ביחד, הפכתי אותם אחד,
אלה הבגדים של משפחת משה. עכשיו זה, מה מסרתי לך? כביסה אחת. באמת קוראים לזה כביסה, לא קוראים לזה כביסות. למה? בעצם היה צריך לקרוא לזה, לכל בגד מלוכלך כביסה, ולהרבה בגדים ביחד כביסות. קוראים לזה כביסה אחת, כמו כלי אחד של כביסה. תנקה לי אותו. אם זה בתוך שק? שק, זה לא מספיק בשביל להיקרא חיבור. אומרת הגמרא תנו רבנן, בוא ניקח עוד כמה דוגמאות ומשם נקיש ונלמד הלכה. מספורת או מספורת של פרקים, זה כנראה צורה מחודשת או ישנה של סוג מספריים, זה סכינים שמחברים אותם ביחד, פעם מחברים ופעם לא מחברים. הייתה יד מכונת כזאת. או כן, אז זה בעצם צורה כזאת של שמחברים כמה סכינים ביחד, זה הופך להיות מין מספריים. ואיזמל של ראיתני או ראיתני, זה בעצם איזשהו פטנט מעניין, אתה רוצה לשייף לך איזה פלטה, לעשות אותה ישרה, בוא ניתן לך פטנט, תיקח מבנה כזה של איזשהו עץ, תעשה בפנים חור באלכסון, תשים סכין כמו של שפחטל, ותתחיל ככה ליישר את זה על העץ. מה זה דבר כזה? מקצוע. מקצוע, בדיוק, זה המילה, מקצוע. חיפשתי את המילה. זה הסכין בתוך העץ, זה המקצוע. עכשיו, המקצוע הוא ככה מובנה, הסכין בתוך העץ. פה אני באופן אימפרוביזורי יצרתי את זה, לא היה לי איזה כאלה שמוכרים לי את זה, אז אני יצרתי את זה. אז בזמן ששמתי את הסכין בתוך המקצוע ואיזה מת נגע בעץ, גם הסכין נטמע או להפך, מת נגע, או מישהו שנגע באמת נגע בברזל, אז גם העץ נטמע, האם זה נקרא כלי אחד? הרי רק בזמן המלאכה אני מחבר אותם. אחר כך אני מוציא את הסכין, כי מה, זה גם ייפול וגם זה לא טוב שהילדים יהיו ליד זה. אז עכשיו אני שואל, האם לקרוא לזה אחד או לקרוא לזה שניים? כתוב שם. מה זה משנה, אבל גם אם אתה נוגע מזה או מזה, אתה מתמא. נכון, אבל השני אני מתמא את השני. את השנים אני מתמא באופן אוטומטי ככלי אחד, או שזה שני כלים. אומרת הגמרא, זה נקרא חיבור לטומאה ולא להזאה. הנה, כשתרצה לעזות, זה לא יקרה שהזאת על שניהם, אם זה לא אחד, כל אחד בפני עצמו. שואלת הגמרא, למה לא? מה נפשך? אם אתה אומר שזה נקרא מחובר אפילו להזאה נמי, והיא לא חיבור, אז אפילו לטומאה נמי לא, תסביר לי חילוקים. אמר רבא דבר תורה, בשעת מלאכה כשהם מחוברים חיבור בין לטומאה בין להזאה. זה דווקא אני מבין, שניהם משמשים עכשיו לתשמיש אחד. ושלא בשעת מלאכה אינו חיבור, לא לטומאה ולא להזאה. זה גם אנחנו מבינים. גזרו חכמים, גזרו רבנן בממתת עמוד א', על טומאה שלא בשעת מלאכה, משום טומאה בשעת מלאכה, על הזאה שבשעת מלאכה, משום הזאה שלא בשעת מלאכה, שמהתורה זה בעצם כלום. כי כל אחד בנפרד, זה שפחתל וזה כלי של מיועד למקצוע, מקצוע. אז עכשיו שחיברתי ביחד, זה בעצם כלי אחד לצורך השימוש הזה. כנראה הסכין לא באופן קבוע נמצא שם, רק שמים את הסכין. עכשיו ששמתי את הסכין, זה באמת ביחד. לפני ששמתי זה לא, אז השאלה גם כששמתי, האם זה נקרא כלי אחד. בסיכום הדבר בעצם למדנו פה שישנם חלקי כלים שלמרות שהם נפרדים אחד מן השני, כמו השרשרת של הכביסה, אבל היה להם פה עכשיו בזמן החיבור תכלית אחת, מסרתי לך שלא תתבלבל, הפכתי את זה לאחד, ורק התרתי אחד, זה עצם זה שאני רוצה להתיר אותם, זה כבר אומר שהם לא מחוברים למרות שהם עוד כן מקושרים. זה היה חידוש עצום, ראשון, אחר כך דיברנו על המספורת, ואחר כך עברנו לעניין של הרעיתן. נפתנו את ארבע גופים של מחד בשעת המצווה. מי? נפתנו לה ארבע גופים של בשעת המצווה אחד, נפתנו לה. יפה. כל כלי שיש לו חלקים שאפשר להכיר ולפרט ממנו, אז אני אגיד שהם לא... שאיך בדרך כלל זה נמצא? אם בדרך כלל מסתום, זה מחובר מסתום איזה אחד. אם בדרך כלל זה לא ביחד, אז פה כבר צריך להסתכל על זה באיזה מצב נמצא. בכל רגע נתון יכול להיות משהו אחר מחובר. שואב אבק שיש לו מיליון חלקים. אז אני שואל אותך אם אחד. זה מפורט או שזה נשאר אחד? כיוון שברגע שמחברים זה ממש נראה כמו חלק אחד, זה כמו קנה של סיידים, אז זה נראה כמו קנה אחד, אבל אם זה היה מדובר בסוגים שונים, עדיין יש פה מקל ומתכת,
מקל וסכין, כמו הפטיש והעץ, כמו הברזל והעץ. אני חושב. אומרת הגמרא, בוא נחזור לסוגיית התמנה בשבת בזמן שאין לחים. אז אנחנו זוכרים, אתמול אמרנו כמה הערות מעניינות וחשובות וקובעות. ישנם מצבים שבה אתה מטמין אוכל חם בתוך חומרים, כמו למשל גפת של זיתים. עצם זה שהאוכל הוא חם מאוד, זה נמצא בתוך החומר הזה, זה יוצר מצב שהחומר עצמו פולט חום שיוצר אפילו חימום יתר ומוסיף חום בתוך האוכל. זה איך אומרים, כללים בפיזיקה שצריכים להכיר אותם. זאת אומרת, בעצם יש פה השפעת אנרגיית החום של החום על החלק הזה של הגפת, והגפת בעצמו מוסיף חום על ידי זה שבתוכו כנראה שיש החום שנעצר בו מופרש כנראה באיזשהו תהליך כזה שנמצא, נקרא לזה בטבע, אבל שהקדוש ברוך הוא יצר אותו מן חוק שימור אנרגיה עם ייצור כזה שהוא עוצר בתוכו חום, וכתוצאה מכנראה מרוצת המולקולות או מרוצת החלקים הפנימיים שלו, הוא מצליח לייצר חום. מה אומרים על זה המדענים? יש כאלה דברים? מצליחים לייצר כאלה דברים? כן, עושים את זה. אז למעשה, כאשר אתה שם בדבר כזה, חז"ל גזרו שיש חשש שמא תטמין ברמץ, וממילא יש חשש שמא אתה תבוא למצב כזה שאתה תחטא בגחלים, אז אנחנו גזרנו עליך, אדוני, גם ביום שישי לא לשים כאלה דברים. שאלנו אתמול, אחרי שהגמרא אמרה לנו שישנו מצב שבו אתה שם את הקופה, שבתוכה יש גדרה, על הגפת, זה גם בעיה, גם לזה קוראים התמנה, והוספנו את דברי מרן המחבר שפוסק שהתמנה במקצת היא גם בעיה, אז שאלנו איך יהודי ספרדי שם סיר על גדרה שעל הפלטה ביום שישי, איך אפשר לשים גדרה על פלטה ביום שישי ולשים עליה סמיכה? לכאורה זה התמנה. כי מרן אומר שזה התמנה במקצת שמה התמנה, ולמטה הפלטה זה דבר שמוסיף חום, אז איך זה מותר? ככה שאלנו. ואמרנו שהשאלה הזאת היא שאלה פצצה, אבל לא שאלנו של התוספות. זאת שאלה שהתוספות שואל אותה בתימה באמת, בתור שאלה פצצה, והוא אומר כדי לחלק ולהבין טוב את הסוגיה, יש לחלק בין פלטה שמיועדת לכך, שככה בעצם שמים עליה את הכלי לפני שבת, היא גרופה וכתומה, ואין בה שום לא גפת ולא שום דבר שדומה לזה, ואין שום חשש אם אתה תשים על הפלטה שתלך לשים אחר כך ברמץ, לא על זה בכלל זה נאמר. לשונו של התוספות הייתה אומר רי שיש ליתן טעם לקיים המנהג, כן לשים על הקירה. הוא שואל על הקירה שלהם, ואנחנו שואלים על הפלטה שלנו. אומר תוספות, כן, יש טעם לקיים המנהג, למרות שאני אפסוק לך שם, שהתמנה במקצת שמי התמנה, אפילו אם אני אפסוק ככה, כשיטת הרמב״ם וכשיטת מרן המחבר, איקה למיחש, תמיד יש לך בגפת, איקה למיחש שבה יתמין כולה בתוכה, בקירות שלנו לא שייך למיחש אחי, איזה לשון, בקירות שלנו לא שייך, ובפלטה שלנו בטח לא שייך, ולכן אצלנו זה מותר, וכל מה שאמרתי, התמנה במקצת למרן המחבר, זה לא רלוונטי על הפלטה, זה רלוונטי, תתחיל לשים לי את זה בחומרים כאלה, שהוא אומר שמוסיפים חום, שם זה תהיה. אבל עדיין אסור בטנו. מה השאלה? אם זה על הפלטה, זה מותר ביום שישי. יום שישי אני שם. מה? לא, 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 יש תנור כזה שעובד שאתה יכול לעשות לו שם. שם יש בעיות אחרות, אבל אני מדבר על הפלטה ביום שישי. יש תנור של שבת. בתנור שיש בו... זה לא פשוט שזה מותר. אם זה אין כפתורים ואין דברים וזה, אבל היום זה לא פשוט. התנורים האלה שאומרים שהם של שבת לא בפשוט. לא, יש תנור עם תוכנית כזאת שקבועה של 100 מעלות, סתם דומה, לא יודע, 50-60 מעלות קבועה כזאת. מה, זה כתוב על זה אפילו למעדים? כן, נכון, אז מה השאלה? לא, זה תומן, לא? אתה סוגר את... לא, אז זה אתמול דיברנו. לא, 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 רק רגע, זה אתמול אני צריך לחזור על עוד שורה אחת. אתמול כבר דיברנו שיש הבדל בין לשים בסיר, או אפילו כיסוי של נייר כסף, זה לא נקרא התמנה. הכיסוי של נייר כסף או הכיסוי של המכסה, זה שולח לך לכלוך ובלבול וכל מיני אבק וסתם וכל מיני דברים, וזה אסתטי לסגור דבר, ואתה לא רוצה גילוי, ואתה לא רוצה כל מיני בעיות אחרות שיכולות להיות בכלי פתוח,
פתוח, אז אני עוטף את זה עם נייר כסף, או סוגר את זה עם מכסה, או שם את זה בתנור וסוגר את הדלת, זה לא נקרא התמנה. התמנה זה שאני עוטף אותו לשמיכה מסביבו, זה נקרא התמנה. אז אמרנו בנייר כסף, אם אתה שם נייר כסף אחד רק בשביל שלא יהיה לך לכלוכים, זה לא נקרא התמנה. אבל אם אתה עוטף את זה 15 פעמים, זה כבר כנראה בגלל שאתה רוצה להתמין. ואז החום שהוא לא מייצר יותר חום. הוא מייצר יותר חום. החום שהוא אגר בתוכו, הוא נפלט יותר לאט. הוא מתקרר יותר לאט. טוב, אתה אומר רעיון. אתה אומר רעיון יפה. זה, השאלה אם בפיזיקה זה נכון. המשנה אומרת... בפיזיקה זה בהחלט נכון. רגע. אתה לא מייצר יותר חום. לא, רק רגע. אתה רק שומר על העניין. אבל אני רוצה לומר שמה שהוא אמר יהיה מותר בשבת. כי למסע לשים את זה במוחין, שהם באמת בעצם שומרים את החום, אחר כך שומרים על הסיר, וגם נותנים את המצב הזה שהסיר יתקרר לאט יותר, או שומרים על החום הזה, כי הם בעצם מתקררים לאט יותר, או שהם שומרים שהחום יצא לאט יותר, או איך שתקרא לזה, זה מותר. בערב שבת זה מותר. ורק המצבים האלה שאני מדבר עליהם, שהם מייצאים תוספת, הם של עשרה. אדם שמתעסק בעניין, לא שיוצר את השוק, שלקחתי מצוות, היה משטב של סלרי, הוא היה ממש רותח. עמד שבוע אחד על השני. ולמה זה רותח? כי זה ככה. הוא עצמו, הוא מייצר חום. מייצר חום, זהו. נכון. ככה הם הדברים. צריך ללמוד למה זה, אבל זה מעניין מאוד, וזה ככה זה כנראה. מה נפקמינה? נפקמינה של זה, אז עוד פעם, שאם אתה רוצה בערב שבת, אפילו אתה נמצא בשדה, באיזשהו מקום, ואתה רוצה לשים את זה על גפת של זיתים, או מקומות כאלה, אפילו בערב שבת אסור לך. אם תשים פלטה, זה בסדר. גם הגפת של זיתים שאומרים, זה לא גפת של זיתים שכבר העירו אותה. כן, אבל לא הביאו אותה, לא שרפו אותה. אם נחמת עצמה, זה פסולת של זיתים שסחטו אותם. לא חיממתי אותה, רק אני שם פה תבשיל חם. כן, אני שם תבשיל חם שהוא בעצם מעביר את החום לפה ומייצר יותר חום. לא, לא כתוב ככה. לא, כמו שאמרת על הסלרי, מישהו מחמם, זה בשוק. אומרת הגמרא... מין טבור כזה קטן. אבל לא היה גפת, היה זמין מין חתיכת עץ וחם כזה גדול בתוך הזה. שמים את השיער הזה כדי לשמוע על החום של הפלטה. בדיוק. גם את הכיסוי, שמו רק על המכסה את השמיכה. כן, בדיוק. אומרת הגמרא... אמרנו שישנם דברים שבזמן שהם לא לחים הם יבשים, הם לא מוסיפים חום, מותר לטמון בהם בערב שבת. מה קורה בזמן שהם לחים? אסור. למה? כי בזמן שהם לחים הם מוסיפים חום. האם כשאתה אומר לי שהם לחים מוסיפים חום, אז זה אומר שבעצם שהם רטובים מחמת עצמם, או שהם רטובים כי הם נרטבו? שמתי סמיכה על הסיר צ'ונט, ופתאום הוא נשפך לי כי הזזתי אותו, עכשיו הסמיכה נרטבה, זה כבר הפך להיות מוסיף חום, זה כבר בעיה. לא יודע, כתוב פה שסמיכה של נוצות, נגיד יש לי סמיכת פוך, אני מחמם את הסיר הזה כדי שישמר לו החום, אז כתוב שם שזה לא מוסיף חום, זה יבא, זה לא מוסיף חום. אבל אם זה רטוב, זה כן מוסיף, נו נשפך לי הצ'ונט על הסמיכה, זה מוסיף חום? זאת השאלה. איבאי הלאולכים, האם מחמת עצמם, מודים מלאכים מחמת דבר אחר. תשמע. לא בתבן, למדנו במשנה, לא בתבן ולא בזגים ולא במוחים ולא בעשבים, בזמן שהם לחים. היא אמרת בשלמה לחמים, לחים מחמת דבר אחר שפיר, אני יכול להבין איך הם לחים. אתה שמעת פעם על נוצות שהם רטובים? מוחים לחים מחמת עצמם, איך היא משכחת לה? עונה הגמרא, בוא תשמע קצת, מקודם דיברנו פיזיקה, כימיה, עכשיו שיעור בפולימרים. תשמע, ממרת דדני אטמי. אם אתה לוקח צמר מהרגליים של הבהמה, שם זה מחמת הזיעה, יש לחות כזאת שכנראה יוצרת לחות בתוך הסיבים, שכשאפילו אם אחר כך זה יהפוך להיות כבר צמר גדול, או אולי אפילו סמיכה, אבל הסיבים רטובים, יהיה לזה השלכה עתידית גם כן. זאת אומרת, יש פה לחות עצמית שכנראה לא מתייבשת כהתייבשות הרגילה
של סיבי הפולימרים הרגילים. זה, זה החידוש, שיש לזה כנראה שיש לזה איזה מין רטיבות כזאת שמה שנקרא בבניין, בעצם שלו. ביסוד. ברית הגמרא. ועד תני רדושיה תומנים בכסות יבשה ובפירות יבשים, אבל לא בכסות לחה ולא בפירות לחים. כסות לחה מחמה את עצמה איך היא משכחת לה. ממרתא דבי מעטמי, אותה דוגמה. אומרת המשנה, בואו נדבר על דברים שמותר להטמין בערב שבת כי הם לא מוסיפים אבל. תומנים בכסות, בפירות, בכנפי יונה, בנסורת של חרשים, בנאורת של פשטן דקה, רב יהודה אוסר בדקה ומתיר בגסה. שאלה, האם מותר לטמון בשמיכת פוך? תשובה, מה רש"י אומר על כנפי יונה? נוצות. אז... אז כנראה שמותר, אם מותר לשים בנוצות, אז, אז כנראה שזה בעצם, מה זה הסמיכת פוך? זה כל מיני נוצות כאלה ביחד. אז ממילא זה כנראה הכוונה, אמר רב ינאי, וכאן הגמרא מביאה לנו את הסיפור שכולם יודעים, תפילין צריכים גוף נקי כאיש הבעל כנפיים. שואלת הגמרא, לי אסור להניח תפילין, רק אני צריך להיות צדיק כמו איש הבעל כנפיים. אצלי התפילין לא הופך להיות כנפיים ולא... ואת הגמרא הבאי אמר שלא יפיח בהם עד שיחלוץ אותם. ורב אמר שלא ישן בהם שמה יפיח או יראה קרי. ומה יקרי לבעל כנפיים? שפעם אחת גזרה מלכות רומי הרשעה גזירה על ישראל שכל המניח תפילין ינקרו את מוחו. תראו איזה גזרות התמודדנו במשך השנים. גזרו שמי שיניח תפילין ינקרו את ראשו. כתוב וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממקה. אז מה הם גוזרים על הר התפילין של ראש? באמת אם גוזרים על דבר כזה, זה גזירה שבאופן עקרוני, זו שאלה גדולה פה בשאלת המסירות נפש. יכול להיות שזה... אני שאלה מה שאני אפשר כלומר. יכול להיות שלא צריך למסור את נפשו. למה לא צריך למסור את נפשו? זה לא שלושת העבירות. אולי זה לא בפרסיה. אז זה יכול להניח את התפילין גם לעצמו בלי שילך איתם ברחוב. הם פחדו שזה יהיה ברחוב, שהגויים מפחדים מהתפילין של היהודים. אולי זה מה שהם גזרו שם. מה הבעיה כי הם רוצים נפשו? רגע. אז למה אלישע מסר נפשו? אז זה כתוב שגדולי הדור, כמו שמרדכי, מותר להם. זה קידוש שם שמיים מיוחד שמותר לגדולי הדור, אולי הם צריכים אפילו. אז זה הסתכלות אחרת על העולם. זה מיועד לגדולי הדור. אם אלישע היה מוסר נפשו, עד העיר, כולם מניחים. נכון, והיה אליש המניחם ויוצא לשוק. אז הוא יצא עם התפילין לשוק, לא אכפת לו. ראו כסדור אחד רץ מפניו ורץ אחריו. החייל התחיל לרדוף אחריו, ראה שיש לו שם כנראה תפילין, התחיל לרדוף אחריו. וכיוון שהגיע אצלו נטלן מהראשו והחזן בידו, אמר לו, מה זה בידיך? אז למה הוא הוריד אותם מהראש עכשיו? הוא פחד שיבזה אותם, כתוב באחרונים. אמר, שהגוי יבזה את התפילין. אמר לו, כנפי יונה. אז הוא אמר לו, מה יש לך ביד? כנפי יונה. פשט את ידו ונמצאו כנפי יונה. נו, ואם תשאלו, אין סומכים על הנס, מה אומר לו כנפי יונה? יש לו כנפי יונה? הוא אומר לו, יש לי פה דבר ששייך לעם שנמשלו ליונה. כנפי יונה נחפה בכסף, הוא יותר ולא קרב חייס. בדיוק. אז המצוות הן בעצם כנפיהם של כנסת ישראל, שנמשלה ליונה, וממילא המצוות הן מגינות על עם ישראל. אומרת הגמרא, לפי כך קוראים אותו אלישע בעל כנפיים. ולמה באמת כתוב שם כנפי יונה משאר עופות? משום דאמתיל כנסת ישראל ליונה, כנפי יונה נחפה בכסף, וההמשך שם, ועברותיה מירקרק חרוץ. מה יונה כנפי המגינות עליה? אף ישראל מצוות מגינות עליהם. אז אם אתה רוצה הגנה, תדע לך, המצווה היא הגנה הכי טובה. והתורה כנגד כולם. בנסורת של חרשים, בואו נראה מה זה נסורת של חרשים. בא אלו, נסורת של חרשים קי, או הנאורת של פשטן קי, זה דבר ששומר על ההבל. זה מותר להשמין בערב שבת, השמה,
תניא, רב יהודה אומר, נאורת של פשטן דקר, ראו כזבל, במילה אסור להטמין. שמע מינה, נאורת של פשטן קאי, שמע מינה. אז מה שמותר להטמין, זה רק הנסורת של חרשים. ומה שאמרנו, נאורת של פשטן, זה כבר יכול להיות דבר שמוסיף. אומרת המשנה, עוד כמה הערות של יום שישי, האם מותרות בהטמנה. תומנים בשלחים. אורות. זאת אומרת, יש לי אורות שאני עומד לאבד אותם, בינתיים עוד לא איבדתי אותם, רוצה לטמון בהם, כן, תומנים בשלחים. נו, ומה יקרה אחר כך שאתה השתמשת בשלחים, אז זה עלול להיות מוקצה, לא, זה מוקצה מחמת חסרון כיס, אני הרי משתמש באורות האלה לעניינים אחרים. אז פה כתוב, ומטלטלין אותם, הם לא מוקצה. כן, זה מיועד גם לשימוש הזה, אז זה לא מוקצה. למה אנשים יושבים על זה? בגזי צמר, ומותר לי גם להטמין בגזי צמר שלא מוסיפים אבל, אבל גזי צמר לא מטלטלים אותם. למה? הם יקרים, הם עומדים לתביעה והריגה, והם בגדר מוקצה לחמת חסרון כיס. כיצד הוא עושה? נו, אז אם בכל אופן אני התמנתי ואני עכשיו גמרתי את ההטמנה, הוצאתי את הגדרה ואכלתי את האוכל, נוטל את הכיסוי והם גזי הצמר נופלות. אז כלאחר יד מותר, בעצם זה מה שכתוב פה. בלזר בן עזריה אומר, איך הוא נוטל את הגדרה? אז קופה, אם יש לו קופה, מין תיבה כזאת, מטה על צידה, ונוטל שם העיתול, ואינו יכול להחזיר. אז לכן הוא מסדר את זה בצורה כזאת, שיוכל לטות את זה על הצד, שהצמר, הגיזות, לא יזוזו לו לכל הכיוונים. ככה ייטול את הגדרה, וגם יוכל להחזיר. חכמים אומרים, נוטל לו מחזיר, ולא חוששים שיפלו לו הגיזים לגומה. יתיב רב יונתן בן אחינאי ורב יונתן בן אלעזר ויתיב רב חנינא בר חמא גבאי וכביבאי הלאו. ישבו תלמידי חכמים שאלו שאלה, שלחים של בעל הבית נן, אבל של אומן כיוון דקפיד עליי הוא לא מטלטלין הלאו, או דילמה של אומן נן וכל שכן של בעל הבית. האם מותר להשתמש ביום שישי גם במלאי עסקי? יש לי אורות במפעל, החלטתי להשתמש בהם היום להטמנה, אני עושה בר מצווה וכולם באים ואני רוצה להכין את כולם ושיהיה אוכל חם. חתן. אז זאת השאלה אחת, ושאלה שנייה זה, מה? כן, זה לא שונה, פה בעצם המקור של כל הדינים הללו. אמר לו רב יונתן בן אלעזר מסתברא של בעל הבית נן, אבל של אומן קפיד עליי הוא אסור לטלטל כי מקפידים. זה לא עומד לישיבה, זה עומד לסחורה. אמר לו רב חנינא בר חמא, ואני אומר שההלכה היא לא כדבריך, כי גם במשלחים של אומן גם כן מותר. כך אמר רבי שמעאל ברב יוסי, אבא, רב יוסי היה שלח העבד, הוא היה מעבד אורות אומן. ואמר אביו שלחים ונשב עליהם, אז הנה אתה רואה שהשתמשו במלאי עסקי גם במה שעומד לסחורה ולעיבוד, גם לשימוש עצמי. אבל איך פוסקים על כל אומה? הוא בעצמו רצה בהם. או, יפה מאוד. אז אומרת הגמרא, מייטי, ולפני שאנחנו אומרים את ההערה הזאת, אנחנו שואלים, אבל למדנו עוד ברייתא, כתוב לשרים של בעל הבית מטלטלים אותם, ושל אומן אין מטלטלים אותם. אתה רואה שיש הבדל בין נסרים לבין אורות, מה ההבדל? אומרת הגמרא, שם כתוב שאם חישב לתת עליהם פת לאורחים, בין כך ובין כך מטלטלים. אם הוא חשב מראש להשתמש עם זה לאורחים, אז מותר להשתמש בין אם הוא בעל הבית, בין אם הוא אומן. אבל בכל אופן אתה רואה שזה הכל תלוי במחשבתו, ולא שבאופן אוטומטי זה מותר. עונה הגמרא, שאני נסרים דקפיד עליוש. מה, אני נותן לך פלטה כזאת שאני הולך עכשיו למכור אותה, ואתה יש לך תיאבון בריא עם המזלג ככה, אתה במקום לתקוע בתפוח אדמה, תתקע לי בשולחן, אז זה מסוכן, יעשה לי נזקים, אני מפחד. באורות, מה כבר יכול להיות? האור, יכול להיות שהאור היה נקודים ורודים, עכשיו פרשת שבוע. אז יכול להיות שהיה מבהמה כזאת של נקודים נקודים. והשולחן, זה אני רוצה פורמייקה חלקה לבנה, אתה תיקח את המזלג, לך תדע. אולי לך מרץ בקידוש, אתה תרצה עוד ועוד, לא יודע. אז לכן בנסרים מקפידים, אלא אם כן אני לא מקפיד באופן אישי, ואילו אורות לא מקפידים. ככה בעצם חלוקת הדברים, זה גם תשובה לשאלה שלך, שבתאי שבאורות מסתומי אנשים לא מקפידים. לא מקפידים. זה משום חסרון כיס. אז זה מוקצה עכשיו. אז זה מוקצה עכשיו, כן. אומרת, אז לכן גם לכתחילה לא הרשת לך להשתמש בזה.
אומרת הגמרא, באמת ראיתי ברייתא, בתוך כדי שאנחנו מדברים, תשמע, אורות בין עבודים, בין שאין עבודים, מותר לטלטלם בשבת. אז מה ההבדל בין עבודים ללא עבודים? הכוונה מעובדים? לא אמרו עבודים, אלא לעניין טומאה בלבד, שכאשר זה מעובד זה מקבל טומאה, ואם לא, לא. מה אילה? מה למדתי שבעצם בין מעובדים בין לא מעובדים מותר להשתמש עם זה לשבת לצורך התמנה או לשימושים אחרים, לישיבה, לא שנה של בעל הבית ולא שנה של אומן? אז נוכיח מכאן ששניהם מותרים בטלטול, אומרת הגמרא, לא. דווקא של בעל הבית ולא של אומן. מה קורה באומן? לא מטלטלים? אז למה למדתי משנה ולא אמרו עבודים אלא לעניין טומאה בלבד? למה אתה אומר לעניין טומאה בלבד? יש הבדל גם לעניין מוקצה. אתה אומר לי שאם זה של אומן אז זה מוקצה, ואם זה של בעל הבית זה לא מוקצה. למה לא אמרת את זה? נפלוג וניתנה בדידה, באמת דברים אמורים שמותר להתיר טלטול בשל האורות האלה בשל בעל הבית, אבל בשל אומן לא? אומרת הגמרא, טוב טוב, אתה צודק, בבעל הבית עסקינן, והנידון הזה של האם מותר לטלטל בשל אומנים הוא מחלוקת תנאים, כתנאי. אורות של בעל הבית מטלטלים אותם, ושל אומן אין מטלטלים אותם, כך הייתה שיטת רבי יונתן בן אלעזר. ואילו רבי יוסי אומר, אחד זה ואחד זה מטלטלים אותם, כמו רב חנינא בר חמא. עוד הערה מעניינת, ככה מביאה לנו הגמרא, ישבו גדולי הדור, היום זה כמה עניינים שדנו בהם גדולי הדור, ורצו ככה להיכנס בעניין מלאכות שבת. איפה המקור? למדתי כמה מקורות, יש לנו משנה אצלנו בעין ג' ויש משנה בבבא קמא דף ב', שם המסכת ככה נפתחת. יש 40 חסר אחת אבות מלאכות, זה נתון. מאיפה לקחתם 40 חסר אחת? איפה המקור לדברים האלה? תוך כדי שאנחנו כבר לומדים הלכות שבת ומסכת שבת, וכבר עברנו כמעט 50 דף, ועדיין אנחנו לא דיברנו על המקור בעצם של איפה כתוב 40 חסר אחת. ברת הגמרא דוריית ובקמי ביה לאום, עד אתנן אבות מלאכות 40 חסר אחת כנגד מי? אמר לאור רב חנינא בר חמא, כנגד עבודות המשכן. וכידוע שנחלקו ראשונים, האם הכוונה העבודות לבניית המשכן או העבודות בתפעול השוטף של המשכן. אנחנו פוסקים כפי הידוע בעבודות שנעשו להכנת המשכן, או בניינו ופירוקו בזמן שבנו אותו במסעות שהיו במדבר. אז זה, כמו שאמרתי, מחלוקת ראשונים, גם השחיטה היא דבר שהוא בעצם נטילת נשמה, שזה היה גם בבניין המשקל עם האורות אלים המועדמים. אז זה עוד עניין. אמר לו רב יונתן ברב לעזר, כך אמר רב שמעון ברב יוסי בן לקוניה, כנגד מלאכה, מלאכתו ומלאכת שבתורה 40 חסר אחד. באמת יש הרבה יותר, רק יש הרבה כאלה שהם לא רלוונטיים לעניין. זאת אומרת, הם לא עסוקים בעניין של מלאכה. רב שמעון רפאל הירש אומר שההגדרה של מלאכה, מלאכת יצירה, אם אתה רוצה לדעת מהי מלאכה חשובה, מהי נחשבת יצירה בעולם, אז כל המלאכות האלה שעשו למשכן, זה בעצם המשכן הוא סמל של העולם. הוא בעצם יצירת המשכן, הוא המלאכות היצירה של העולם. מלאכות היצירה האלה של העולם, זה בעצם המלאכות שנעשו בהכנת העולם. זה בעשרה מאמרות נברא עולם, עם כל מה שכתוב ששת ימים שהקדוש ברוך הוא עשה את השמיים ואת הארץ ואת כל אשר בם, זה היו המלאכות האלה לבריאת העולם, עם כל התולדות המסתעפות, אבל עיקרי המלאכות זה המלאכות שאפשר אחר כך היה לראות אותם במשכן, ולכן כתוב שבצלאל בן אוליאב היה מצרף את האותיות והיה רואה את המלאכות היצירה החשובות שבעולם. אז זה, הנקודה הזאת, זה כדי להראות שבעצם יכול להיות שהיית יכול לטעות, כי בתורה היית יכול למצוא 40, אבל חז"ל והתורה שבעל פה לימדו אותנו שזה 39. זה בכוונה כתוב 40 חסר אחת, כדי לומר שזה בעצם חז"ל לימדו אותנו בתורה שבעל פה. אבל תמיד אומרים למצאת אבות. כן, אבל תמיד אומרים ככה לשון, גם במכות שנותנים 39 מכות, 40 חסר אחת. מה אתה אומר 40? תגיד 39. ביי רב יוסף,
אצל יוסף כתוב גם כן, ויבוא הביתה לעשות מלאכתו. האם זה מלאכה, הוא התכוון לעשות עבודות עכשיו, או לעשות צרכיו, ככה אנחנו יודעים שהגמרא שואלת. ביי רב יוסף, ויבוא הביתה לעשות מלאכתו, ממניינה הוא או לא, זה קשור לצוגי המלאכות שאנשים עושים. אמר לאביי, וליתי ספר תורה ולמנה, מי לא אמר רבא בר בר חנה, אמר רב יוחנן, לא זזו משם עד שהביאו ספר תורה ומנאום. רשי כותב פה על המקום, לא ידענה איך היתמר, אבל אפשר רשי כותב, אולי זה הוו של גחון, שיש דיון עם מחצית התורה, זה במילה גחון שנאמרה, או לא, אז הביאו ספר תורה, בדקו, הם ידעו אותיות חסרות ביתרות, אמר לי, כי כמסף קלים משום דכתיב והמלאכה הייתה דיים. גם שם זה לא הכוונה אולי מלאכה, שם בעצם מה הם עשו? השלימו את העבודות של המשכן, או השלימו את התרומות למשכן. אז השאלה היא האם המלאכה הייתה דיים, זה חלק ממניין המלאכות שאפשר למנות בתור ה-39? ממניין ההוא, ואז ממילא כמאן דאמר לעשות צרכה בכלל, אז הפסוק השני מדבר על משמעות אחרת, שיוסף בכלל הלך לעשות דברים אחרים, או כתוב שנגלה לו דמות יוקנו של אביו בחלון. או דילמה ויבוא הביתה לעשות מלאכתו, זה הממניינה, ואילו המלאכה הייתה דיין, זה הכוונה דשלים עבודתה, הכוונה שהושלמה מלאכת הבאת הנדבות. לא, זה לא מלאכה, זה רק... בטח שלא, זה רק שלמות הנדבות, אבל זה לא הכוונה במשמעות הפשוטה של מלאכה. ממילא זה לא חלק מה-39, הגמרא בשאלה הזאת נשארת בתיקו. וכאן עוברת הגמרא לעוד שאלה. תניא כמאן דאמר... לא, זה האותיות, זה היה לעניין הוו של הגחון, לדעת איפה זה אמצע התורה במספר האותיות. פה השאלה שלנו זה ה-39 מלאכות, מכל מיני וריאציות שזה כתוב, בכל מיני עטיות, כדי להגיע ל-39, שהם כנגד המלאכות שאותם סופרים בתור 39. תניא כמאן דאמר כנגד עבודות המשכן, ותניא אין חייבים אלא על מלאכה שכיוצא ביתה במשכן, כך למדנו ברייתא מפורשת, הם זרעו סממנים לצבוע את התכלת באורות אלים, ואתם לא תזרעו, הם קצרו את הסממנים ואתם לא תקצרו בשבת, הם העלו את הקרשים מקרקע לעגלה כשבנו את המשכן, אז העגלה הייתה רחבה 4 טפחים וגבוהה 10 טפחים, ואתם לא תכניסו מרשות הרבים לרשות היחיד. הם הורידו את הקרשים מהעגלה לקרקע, ואתם לא תוציאו מרשות היחיד לרשות הרבים. הם הוציאו בעגלה לעגלה, ואתם לא תוציאו מרשות היחיד לרשות היחיד. דרך רשות הרבים. הגמרא שואלת, אם הוא עושה מרשות היחיד לרשות היחיד, איזה עבירה יש? הוא מעביר מחדר לחדר, לא שמעתי שיש בעיות לזה. אבא עבירה ועברי תרווי ויתם הרבד הבא רבה, מרשות היחיד לרשות היחיד, דרך רשות הרבים. ממילא אפילו אם הוא לא מניח ברשות הרבים, אז כך היה במשכן שהוציאו, שהושיטו מעגלה לעגלה באוויר שבין העגלות, שזה היה רשות הרבים, ואם הוא לא הניח באמצע, זה מותר. ברור.